ולכן המאבק שלנו בבחירות הללו זה לא דברים קטנים, זה לא זוטות, זה דברים אסטרטגיים. מי מוביל את המדינה? ראש ממשלה עמיד שידע והוכיח, שידע גם מול הנשיא האמריקאי להגן על עם ישראל, ואחרי זה כשנבחר הנשיא טראמפ, אחרי אובמה, ידע להפוך את הקערה ולהביא סנקציות חזרה לאיראן, מישהו מהם שהם כבר ויתרו, היו מוכנים להשלים עם אובמה ולהשלים עם ההסכם. זה פער עצום בתפיסות עולם, זה פער עצום ביכולת ביצוע. לצערי הרב, אני גם יכול להצביע על ההבדל הגדול בחוסר הבנה כלכלית שלהם. תראה, אני הייתי משקיע בהייטק. כן. וכשאני מסתכל על, תאר לך, בא אליך מישהו, אומר, תקשיב, נפלתי עם 50 מיליון דולר. עכשיו, תן לי לנהל כמה מיליארדים. תן לי לנהל מדינה. זה, הוא ניהל צבא. הבן אדם ניהל צבא. אין קשר בין צבא לכלכלה. הארגון, הארגון הכי גדול במזרח התיכון. אני אסביר לך מבשרי. כשאני סיימתי, הייתי מפה בצנחנים. ולמדתי צבא, וואלה, נחשבתי קצין מצטיין. ויצאתי לאזרחות, והקמתי סטארט-אפ. חצץ אכלתי. כי חשיבה כלכלית זה לא חשיבה צבאית. בצבא לומדים להרוג אויב. לא היו לך, בכלכלה, לא היו לך דקה, דברים שלא הצלחת בהם, שהקמת את החברה עם אחיך. דקה מחילה, תן לי להסביר. בצבא לומדים להרוג אויב. בעסקים לומדים לשרת לקוח. לא לומדים בצבא מה זה תפיסת לקוח. לא לומדים מושגים בסיסיים בכלכלה. לא לומדים מה זה רווח והפסד. לומדים, אבל זה, אין להם את הכלים, אין להם את הכלים הללו. ולכן רוב הגנרלים שיוצאים מהצבא בסבירות מאוד גבוהה, נכשלים ישר על ההתחלה. כי אין להם את הכלים להתמודד עם כלכלה. והנה גנץ, זה בדיוק מה שקרה לו. הביא את אבי ניסנקורן כדי להתמודד עם, עם הכלכלה. הוא כביכול המועמד שלהם לתפקיד כלכלי כזה או אחר. כי הם מבינים שהם לא מבינים. ואתה לא נותן, זה כבר מתחלק לחמישה, הם צריכים להיות חמישה בשלטון. גנץ שלא יודע כלכלה, לפיד שלא יודע להסתדר עם החרדים, ניסנקורן שלא יודע, שמבין מה זה סוציאליזם, הוא לא מבין מה זה שוק ליברלי פתוח וחופשי, כי הוא לא בא משם, ויש לך אוסף של אנשים שאין להם דבק אידיאולוגי אחוד, והם לא יודעים לתת מענה, בוודאי לא בהשוואה לראש ממשלה שיש לו שם עולמי, שמבין בכלכלה ויודע לייצר את התמהיל הנכון.